הקרבות עוד באוויר, עם עייף חובש פצעיו, יושב סופר ימיו, צעקות בושה בכל העיר, דור רוצה תשובה עכשיו. כן, אנחנו רוצים תשובה להרבה שאלות ואין תשובות. מזמור לדוד, אדוני אורי ואישי. חבריי, ידידיי, רעיי וילדיי האהובים, תושבי העוטף. מה שעבר עלינו זה לא נסלח ולא יסלח לעולם. אבל התכונה של העם היהודי זה לקום מתוך המשבר ולהתחיל לפעול. אנחנו רואים שהצבא בתנועה מתקדם, חוזר, בא, נלחם, ועליו אפשר לסמוך ב100%, 1000%. זה הילדים שלנו שנלחמים שם ומגוננים עלינו, ומגוננים על האחים הקטנים שלהם. ואתם תושבי עזה, אהובים, אנשי העבודה, אנשי העשייה, אנשי השלום, אני פונה אליכם. אוי, הצער כל כך גדול על מה שקרה, אבל זה לא זמן כרגע להתאבל. האתגרים שאנחנו עוברים כרגע הם יהיו כעין וכאפס לעומת האתגרים של היום שלאחריו. ואנחנו צריכים להכין את עצמנו ולדרוש או להציב אלטרנטיבה אמיתית לממשלה, לגורמים שמטפלים, שמה שיהיה זה יהיה לא נתון בכלל לוויכוחים או לקומבינות או לכל מיני ועדות. אנחנו נציב את האלטרנטיבה האמיתית למה שמגיע, למה שנהרס. אנחנו נעשה את זה בצורה מכובדת, עם מנגנונים אמיתיים של יושרה, של ענווה, של בנייה, של חסד, של אמת. לפני 9 שנים, לאחר צוק איתן שנאלצתי לעזוב את העוטף, רשמתי מסמך שנקרא אמן תנועת אמונה עממית, שבו מוזכרים 13 סעיפים, איך אפשר להתחיל לבנות פלטפורמה חברתית אמיתית, שתהיה כסלע יצוק מול כל מיני ועדות או החלטות. אנחנו נדרוש שהכל יהיה בשקיפות. לכן אני פונה אליכם תושבי העוטף ולכל עם ישראל ביחד. זה הזמן שאנחנו חייבים לקום על רגלינו, לקחת את המושכות בידינו ולהתחיל לנוע אל המקום שאנחנו נרצה להיות בו. וזה אפשרי. בואו נגיד אמן. מצורף לסרטון הסעיפים שכתבתי. תקראו אותם טוב, תחשבו טוב על מה שקורה שם, על מה שכתוב שם. ואולי נגבש חברה שתהיה מבוססת על הדברים האלה. אני פונה גם למגזר הבדואי, גם למגזר המוסלמי, גם למגזר החרדי. ציונות הדתית, שמאלנים, ימנים. בואו נשיג 3-4 מיליון אנשים בעלי זכות שיגידו רק אמן לדבר הזה. אנחנו נוכל להיות אלטרנטיבה אמיתית לממשלה שאולי תנסה בכל מיני וריאציות להפוך את הדברים.
שאו ברכה, חזקו ואמצו, השם עמכם. אמן. תנועת אמונה עממית, אהיה אשר אהיה. 1. השפעה מתוך העם על ההנהגה הפוליטית. 2. דרישה לשיח מכובד. 3. ניהול אמיתי ישר וישיר מול האתגרים החברתיים והביטחוניים ובעיקר החינוכיים. 4. הכירה של האלימות המילולית מתוך השיח הלאומי וכתוצאה מכך הכירה של האלימות הפיזית. 5. הגנה מוחלטת על מיעוטי היכולת. 6. עזרה אמיתית לגורמים בחברה שהטיפול בהם לוקה בחסר. 7. בניית מנגנונים אשר ינהלו את זקוקי העזרה. 8. חמלה וחסד לצרכים של מיעוטים החיים בחברה. 9. אפס סובלנות לגורמים הפועלים לחבל במרקם העדין של החברה הישראלית. 10. בנייה של חברה מושתתת על כבוד הדדי לשונה. 11. תוך התהליך ליצור אווירה של שלום בינינו. 12. חתירה אמיתית לשיח עם שכנינו, בני דודנו, החיים לצידנו, והכירתה של האלימות ההדדית ויצירה של שיח ורצון אמיתי לחיי שלום בין שני העמים. 13. להחזיר את השמחה והשירה. והעיקר, לא לפחד כלל. Yes, we can. בוא כולנו נגיד אמן. לך קראנו בלילות ועוד נצעק ברחובות, רחם עלינו אבא, הושיענו, הושיענו.